ביתר, יש את התוכניות משלה. יצאנו לדרך. ביתר ירושלים מול הפועל תל אביב. המשחק המרכזי של המחזור החמישי בליגת... שועה אצל אבוקסיס, ודיבוק שאי אפשר להסביר אותו. שם ליוץ עכשיו עם פריצה טובה והכדור שלו נהדר, כן. פשוט קושם עם הכדור ברגליים. רוצה להחזיר את הקבוצה שלו ליציבות מסוימת אחרי טראומת הדרבי, ועכשיו יש פה עבירה גסה של דעם שנייה בהרכב העונה. עוד ילד בן 19, הנוח של הפועל. לוריאן עוד לא מדייק, אבל רודריגז מגיע ראשון לריבאונד, ועכשיו רן בנימין דור לליוץ שריח מנסה להכניס טוב לאושבולד. זה יכול להיות שער, זה יכול להיות שער. אלטמן ניסה משום מה עם העקב ולא הגיע כי הכדור עבר אותו, אבל זה לא נגמר. שועה שלו, וזובס יוצא, מאבד את זה. למזלו הכדור מורחק שם. ליוס מגיע אליו ראשון. הוא הצליח לכוון אותו כלפי מטה. אז הוא הולך על בעיטה, הוא יוצא החוצה. זאת טעות גדולה של סורו, ורודריגז יכול להעניש. רודריגז מוסר את זה לליוס. החלטה רעה. בוא נראה מה ליוס עושה, ואז נחליט. ליוס מנסה. נוח לעשות את הדברים האלה מכנף שמאל. הוא נכנס עם רגל ימין. אלטמן די חופשי באגף ימין. יחד עם רן בנימין, אושבולד מסמן כל זה, הצליח גם למסור טוב לאיין בידר. איין בידר מחזיר את המשחק ימינה לאלטמן. עם הרבה מאוד שחקנים בהתקפה עכשיו, יכולה גם לעשות משהו מסוכן, אבל אושבולד מאבד לא להרבה זמן. איין בידר יציע אדום. אושבולד, גם הוא עובר את הקו. ריאף ממהר לעבר ג'ורג' רודריגז. אושבולד עם הכדור החזק ימינה לרן בנימין. אלטמן מחליק שם על הדשא ומאבד. ג'ורג', רן בנימין השני בצד ימין. אושבולד עכשיו מוסר לו, בנימין צריך להחזיר לו, אבל הוא עושה את זה בצורה כל כך שקופה. להגנה של ביתר אין בעיות לקחת. עדיין דיין איינבילדר, קפטן של הפועל תל אביב, אקס ביתר ירושלים, עם כדור ומגיע לידיים של סיפה. זו טעות של דיין, ועכשיו הפועל תל אביב עם משם ליוס, שלושה מול שניים, ליוס מוסר לאושבולד, סיפה יוצא באיחור, ורשמן כובש! שער לתפארת. וזה הפועל תל אביב של היום, בא להתגונן ואז לצאת מהר מאיבוד כדור. אורי דן מוסר כדור על סורו, והנה ליוז שהפועל תל אביב רוצה. ביתר מנסה להגיב. רבע נותן את היתרון בצדק להפועל תל אביב. לפחות עוד חמש דקות. גיוס, עוד מהלך טוב, הרבה ביטחון בעקבות הבישול שלו. ביתר הולכת ומתקשה,
ואז נשארת גם חצופה מאחורה. ראש בול. גופינקל. נכנס נהדר. עדיין ההתקפה של הפועל תל אביב. ראשונה טובה שלו. עוד הקפה פנימה, הגנה של ביתר, לא מרחיקה את זה טוב. גני שם מול איוס, נלחם על הכדור. 3-4 דקות תוספת זמן, כך צריך להיות. המשחק מתחדש, כשהפועל תל אביב ביתרון של אחת. אני יגיב לפעולות קצת יותר בזעם לפעולות שלא ילכו, והבוקסיס צריך לראות קודם כל מה מקצועית הוא משנה, כי ביתר ירושלים בועט את זה על פסיק. אלטמן לא עובר את הקו. הנה לרן בנימין, אחד המצטיינים של המחצית הראשונה. רן בנימין מוריד את זה לרודריגס. גני מרחיק. שוב אחורה, פעם ראשונה עונה בהרכב הראשון של הפועל תל אביב. חייך כמעט חוטף אצל שוע, מורוזוב, ופריידי, ארצ'ל, רודריגס, שינוי מערך טוטלי, שלושה בלמים שקריאף הוא בלם, יובל אשכנזי ישחק עם סורו באמצע, ודור מיכה הוא המגן כנף בצד ימין. מעניין. בוקסיס הולך פה באמת על כל הקופה, זה כביכול שלושה בלמים, אבל חוץ משלושה בלמים וסורו, זה כולם שחקנים התקפיים. אושבולט כמעט מפקיע את השני, זה נכנס! אלן אושבולט הוא הסיוט של ביתר ירושלים! 2-0 מהמם של החלוץ הסלובני, כאן בטדי! לאושבולט את ביתר, והוא יהיה מלך השערים בליגה. קודם כל, אנחנו מסבירים על המערך, וגם ביתר ירושלים עוד לא מוכנה למערך הזה. נכתב כמובן. קריאף רודף אחרי אושבולט, הוא עבר מעמדת הקשר לבלם. אושבולט הגיע לטדי עם שער אחד במאזן. העונה... והנה יש לו כבר שלושה. ארבעה שערים הוא הפקיע במדי הפועל. וכאן דור מיכה מוסר ימינה לאושבולט. האם נראה שלושה או בישול? חסרה שם רגל מסיימת לשער רביעי של הפועל תל אביב. חסר העקב של אלטמן. הנה ראויה לכל שבע. בינתיים פרד פריידי מנסה לייצר משהו. עוד עיבוד כדור וחטיפה. גופינקל קצת יומרני מדי בקביצה הזו. גני הפועל תל אביב יותר קרובה לתת הרביעים מאשר ביתר. יש לתת גול מצמק, ואושבולט עושה תנועות לעומק שאם רק יראו אותו בזמן הוא יכול לחגוג פה הערב עם שלושה. של האדומים רן בנימין, אושבולט לבד, אושבולט לבד, וסורו מרחיק לכם. הוא היה ארבע פעמים לבד ארבע. סיר לחץ לא פשוט. רודריגס נפגע שם.
עברה היום את המאזן שלה. כל הארבעה משחקים הראשונים הגיעה לחמישה מצבי הבקעה טובים. כל המשחקים ביחד, היום היא עשתה את זה במשחק אחד. איינבינדר רוצה להוביל את הפועל תל אביב למשהו בלתי נשכח, עוד יותר מה-3-0 הזה.